מיזם העשרה ומצוינות במדעים הוא למעשה הרחבה של פעילות המרכז האקדמי לנוער במכללה האקדמית תל חי, פרויקט שמנוהל על ידי אשכול גליל מזרחי בקרב 15 רשויות בגליל המזרחי. בחרנו שהנושא העיקרי, המרכזי, שבו יעסוק האשכול הזה, זה נושא החינוך. אחד הדברים היפים שגיליתי, כמי שנולד במקרה בצפת, אבל באזור הזה, ומאז אני כאן, אחד הדברים היפים שגיליתי שיש פה המון אנשים מצוינים, ממש כאן, בצפת ובחצור ובראש פינה ובגליל. ואם נפעיל את כל האנשים המצוינים האלה, נהיה במקום אחר, ובלמדי את ראשי הרשויות כולם. מטרת המיזם, לפתח ולקדם את תחום המדעים והטכנולוגיה בכל הגליל המזרחי, בשותפות מיוחדת שנבנית בין כל המוסדות האקדמיים, מכוני המחקר ומערכות החינוך. אתם שיושבים כאן, ואני בראש המערכת, יש לנו את ההשפעה הגדולה ביותר על חינוך הדור הצעיר. מבחינתי, זה להשפיע על פני החברה, נקודה. ואני גם יודעת שיש פה קבוצה של מנהלים אלי איכותיים ממדרגה ראשונה שיכולים להוביל את המהלך הזה על התשתיות הקיימות במרכז הזה עם המון כבוד. ומנהלים עבדו בקבוצות עבודה משותפות כדי לדון ביעדים הבית ספריים בנושא של מדע וטכנולוגיה, לדון בגורמים שיכולים לקדם תהליך אזורי כזה ובגורמים שעשויים לעכב אותו. מתוך כוונה להוביל תהליך משותף ביחד לטובת האזור כולו. החוסן של מדינת ישראל נמצא במדע וטכנולוגיה. העיסוק במדע וטכנולוגיה זאת השקעה מסיבית במערכת החינוך. בעיניי ליוזמה ויצירתיות יש ערך עליון. מערכת החינוך צריכה לבנות קהילה וקהילה בונה את החינוך. והדיאלוג הזה בין מערכת החינוך לקהילה הוא קריטי. השותפויות יש להן ערך אסטרטגי גם בחשיבה, ביזמות, באיתור היתרונות היחסיים שיש לכל אחד באזור שלו, אבל גם באיגום המשאבים. כדי לקדם את השותפות הזו התקיים כנס מנהלים אזורי בפקולטה לרפואה בצפת שבמהלכו הוצגו הרעיונות המרכזיים של התוכנית. איך אנחנו חושבים שאנחנו נצליח? אז בראש ובראשונה, אנחנו מכוונים לנחישות. זה מסלול לא פשוט, אנחנו הולכים לעשות משהו שלא נעשה קודם. אין איזשהו מודל שאנחנו מעתיקים אותו. אנחנו למעשה מתבססים על דברים נפלאים שקורים היום במערכות החינוך, ודברים נוספים שאנחנו יכולים לייצר ביחד, אבל אין מודל כזה בארץ שמדבר על שותפות מהסוג הזה. אין מודל כזה בעולם שמדבר על השפעות בקנה מידה כזה. ובעצם כל תלמיד, מבית ספר יסודי, עבור דרך חטיבת הביניים, יוכל להתקיים בכלים האלה, וזו תשתית נפלאה לעבודה שאתם עושים כאן במסגרת האשכול המזרחי. למיזם הזה שותפים מעבר ל-15 הרשויות, המכללה האקדמית תל חי, המכללה האקדמית כנרת, מכללת צפת, הפקולטה לרפואה בצפת, המכון לחקר הגולן, מכון מחקר מיגל בקריית שמונה ומעבדה לחקר הכנרת. ביחד הם נותנים את השותפות האקדמית, מקצועית, טכנולוגית לצד המערכות החינוך במטרה לזמן יותר אפשרויות לתלמידים במערכת כדי להתקדם ולהצטיין בתחום של מדעים וטכנולוגיה.